שלום, אני רוצה להסביר היום על המסור TC-800, מסור דיסק של סטיל, 98 סמ"ק, קוטר דיסק 40 סנטימטר, 400 מילימטר. כאן יש חיבור לצינור מים, הפקק, לוחצים על הפקק והוא נפתח, זה לא פקק עם סיבוב מלא. פה יש משאבה דלק שלפני הנעה חייבים ללחוץ עליה. יש לנו מפסק לחץ, מפחית לחץ פה, לפני שמניעים חייבים ללחוץ ברדי להניע. כאן יש לנו את הכפתור של המדומם. יש כאן להפעלה, לוחצים על הגז, זה גז גבוה, שמים פה, זה מדומם. פה יש ידית של צ'וק, שלושה מצבים, מצב של צ'וק, חצי צ'וק ובלי צ'וק בכלל, שמניעים את הכלי, חייבים ללחוץ על הלחצן הזה, להוריד את הצ'וק עד למטה, לתת משיכה, הוא רוצה להניע, להרים את זה, הוא מניע בגז גבוה, בחצי צ'וק, ואחרי זה להחזיר את הצ'וק למצב עבודה. הכלי הזה, יש לו פה חור, על מנת להוריד את הדיסק, מכניסים פה את הפין הזה, ועם מפתח מהצד השני, עם מפתח מהצד הזה, פותחים את הדיסק ומחליפים את הדיסק. פה יש את המתיחה של הרצועה, משחררים את הברגים האלה והרצועה נמתחת. אני רוצה רגע להסביר לגבי הסדר פעולות בהנאה. חייבים לשים דלק תערובת 3% שמן של סטיל, שמים אותו פה, לא להשאיר דלק תערובת בתוך הכלי יותר מ-4 שבועות. מפמפמים במשאבה הדלק, מורידים את הכפתור הזה כלפי מטה, שמים את הידית צ'וק במצב של צ'וק, ולא לשכוח את הלחצן הזה. לוחצים על הלחצן, הלחצן בזמן הנעה קופץ. שהכלי מניע, זה קופץ להרים את המצב של הצ'וק למצב חצי, אחרי זה לבטל את זה ולתת גז. פה יש פילטר אוויר, חייבים מדי פעם לנקות אותו ולדאוג שהרצועה תהיה מתוחה תמיד. חיבור למים. אם יש למישהו שאלה או רוצה לדעת עוד משהו, מוזמן להתקשר אלינו. להתראות, ביי.